היה צמיד שאימא שלי הוציאה. במהלך התקופה שהייתי חטוף, התקשרו לאחד המחבלים כנראה, והוא אמר לה שהיא לא עושה מספיק, ושאם היא רוצה לראות אותי שוב פעם, היא צריכה לצאת ולהתלונן בהאג, וממש להילחם, והוא אמר לה, כאילו, אם את רוצה שוב לראות את הבן שלך, את חייבת לעשות את זה. ממש ניסה להפחיד אותה, לעשות לה לוחמה פסיכולוגית. ואתה יודע, הוא ציפה שהיא תענה לו באיזה גמגום, באיזשהו פחד, שהיא לא תבין מה קורה, ופשוט אמרה לו את המשפט הזה. אמרה לו, הבן שלי הוא לא בידיים שלך, הוא תמיד בידיים של בורא עולם. צמרמורת, אחי. וגם אתה נמצא בידיים של בורא עולם. ואז היה איזו שתיקה על הקו, הוא לא יודע מה לענות, הוא לא ציפה לתגובה הזאת, ואז הוא אמר לה, כל הכבוד גברת. והנה הוא מעניק את הצמד. שים לנו, שים זה לנו. הסלוגן שמלווה את ה... וואלה, זה...